דיברנו בנושא התפילה, נמשיך עוד בנושא החשוב הזה של התפילה, שזה בעצם הדרך הנכונה והאמיתית לחזק את האמונה והביטחון של האדם, להוציא אותו מן הכוח אל הפועל. אדם שיש לו אמונה בכוח, בידיעה, בהשקפה, כדי להוציא אותה מן הכוח אל הפועל, זה בדרך תפילה. יש לנו שני סוגי תפילות. יש סוג תפילה שהיא הקבועה, שחרית, מנחה, ערבית, זה סוג אחד של תפילה. זה תפילה קבועה שתקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, שאדם מתפלל, תפילה 18 ברכות, ובשחרית, מנחה, ערבית. הסוג השני מהשתי סוגי התפילה, זוהי התפילה שאדם מדבר מקירות ליבו, כאשר ידבר איש אל רעהו. זה עוד סוג תפילה שניתן לדבר אותה אל הקדוש ברוך הוא באופן חופשי ביותר. יש מעלה לכל אחד משתי סוגי התפילות הללו. התפילה שהיא מסוג הראשון הקבוע, זה תפילה מסודרת, שאתה לא צריך לאמץ את החשיבה שלך בסגנון של התפילה. זוהי כבר תפילה מסוגננת, שתקנו לנו אותה שכנסת הגדולה, אתה אומר אותה, ואתה יכול להתחבר למילים בסגנון שכבר כתוב, ודרך זה לבטות את המשאלות לבך. יש בזה קצת חיסרון, שכיוון שאדם רגיל במילים האלה, אז זה כבר נדוש. וכיוון שזה נדוש, קשה לאדם כל הזמן להתפעל מחדש ולהתרגש מחדש. זה סוף סוף תפילין שהכתיבו לי אותם, ואני אומר את מה שכתוב, אז קשה מאוד לאדם בדרך זו לחדש ולהתפעל ולהתרגש מאותם המילים כל פעם מחדש. הסוג השני של התפילה זה שאדם מבטא את התפילה מקירות ליבו. אדם מתפלל ממה שליבו חפץ, ממה שרחשי ליבו חשים, את זה הוא מוציא בפיו. וגם סוג תפילה כזו יש לאדם אפשרות לבוא ולומר אותה לפני השם יתברך. ובאמת, לפני שבאו אנשי כנסת הגדולה, כך כותב הרמב״ם, זה היה בעצם התפילה. שכל אדם ואדם היה עומד והיה מתפלל את רחשי ליבו לפני הקדוש ברוך הוא, בשפה שלו, בלשון שלו, איזה שפה שאתה יודע, שפת האם שלך, אתה מדבר אותה לפני הקדוש ברוך הוא. ובתפילה כזו יש במעלה, שכאן האדם מדבר מתוך הלב, כי סוף סוף זה מילים שאתה מייצר אותם. זה סוג תפילה שאתה זה שמחבר אותה. וכמובן שאתה מחבר אותה לפי תחושות הלב שלך, ולפי הצרכים שלך, לפי מה שבאמת כואב לך, וכפי זה אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא. יש לאדם לאחוז בשתי סוגי התפילות האלה. סוג תפילה של שחרית, מנחה וערבית, זה כמובן מה שתקנו לנו חז"ל להתפלל, אז בוודאי שאדם צריך להתחבר לתפילות האלה. ואגב, התפילות האלה תקנו אותם אנשי כנסת הגדולה, תקנו אותם באופן שהן מסודרות על פי סודן של דברים. אנשי כנסת הגדולה היו 120 צדיקים וקדושים, בכללם היו נביאים, חגי, זכריה ומלאכי, שמעון הצדיק היה משייריהם של אנשי כנסת הגדולה, הם היו אנשים גדולים שידעו לסדר את התפילה בכזה סדר נכון, שעם אותו סדר דווקא אתה מתחבר פשוט למערכת שיכולה לבנות מהלך שתועיל לך שתתקבל התפילה. זה כמובן קשה מאוד לפרט את זה בדרך פשטית. הארי הקדוש ותלמידו רבי חיים ויטל, הם גילו סודות התורה בעניין הזה של התפילה. יש ספר שלם שנקרא שער הכוונות, זה אחד משמונה שערים שחיבר רבי חיים ויטל, ספר גדול, ועל פי הסידור הזה של שער הכוונות בא הרשש, זכר צדיק לברכה, רבי שלום שרעבי, וחיבר סידור תפילה, שנקרא סידור הרשש. הסידור הזה בנוי על ספר שער הכוונות של רבי חיים ויטל, תלמיד האריזל, וכולו כולו סודות
ומהלכים שמאוד מאוד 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 עלומים ואוצר בלום של סודות נשגבים מונח בהם, שהתפילה באמת בנויה במהלך ומערכת כזו של עוד קומה ועוד קומה, ואיך האדם ניגש דרך העולמות ובנייה של כל מיני מהלכים רוחניים כדי להגיע למקומות המסוימים ששם התפילה צריכה להגיע, ומשם להמשיך השפעות טובות וכו' וכו'. זה דברים שכמובן אי אפשר להסביר אותם בצורה כל כך פשוטה. זה אנשים מיוחדים, מקובלים, שכבר למדו הרבה תלמוד, ש"ס ופוסקים, ובנויים לזה, ללמוד את המהלכים האלה. אבל למה אני מזכיר את זה? כי גם אדם שמתפלל את התפילה בדרך פשוטה ולא מכוון את הכוונות שהארי הקדוש גילה אותם לתלמידו מערכו, או שעל פי זה בנה הרשש את הסידור הקדוש, גם אם האדם לא מכוון את זה, האדם מכוון את התפילה בצורה פשוטה, אבל הוא נותן בדעתו ויודע בכללי שהמהלך הזו של התפילה היא בנויה באופן כזה שהיא מערכת שלמה שהאדם בונה כדי להגיע למחוז חפצו בתפילה ומשם להשפיע ולהמשיך את ההשפעות הטובות, זה גם כן פועל פעולה גדולה ונפלאה. לכן יש נוסח כזה שכשאדם לפני התפילה עומד ואומר, אני מכוון על דעת שכיוונו חכמי האמת. זאת אומרת, יש חכמי האמת, אנשי הסוד, כמובן שבראשם זה אריזל ותלמידו רבי חיים ויטל, שגם הם, יסוד הלימוד שלהם זה מהזוהר הקדוש, על פי דברי רבי שמעון בר יוחאי, זכר צדיק קדוש וברכה. ואז, כשאדם עומד בתפילה ואומר, אני לא יודע לכוון את הכוונות של הסוד, מה שהם התכוונו, אבל אני נותן בדעתי שאני מכוון את התפילה על דעת אלה שמכוונים באמת, זה גם כן פועל פעולות נשגבות מאוד. וזה היתרון שיש במעלת התפילה, כשהיא על סדר שתקנו לנו אותה אנשי כנסת הגדולה. אבל, כמו שאמרתי, יש גם מעלה, נוסח תפילה, שאדם מתפלל אותה מתוך קירות ליבו. שאדם מתפלל את התפילה מתוך הרחשי ליבו, ואז הוא באמת מביע את המצוקות שלו מתוך הלב. כי יש עניין גדול שהתפילה תהיה מן הלב. קרוב השם לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. אז התפילה הרגילה, מה שהנוסח הרגיל, לפעמים המילים זורמות, והקריאה היא לא באמת. אבל תפילה שהאדם מחבר אותה, תפילה שהאדם הוא זה שמסגנן אותה מתוך הרחשי ליבו, זו תפילה שנאמרת באמת. התפילה הזו שאדם מדבר אותה לפני הקדוש ברוך הוא היא חביבה מאוד מאוד לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מאוד מחבב סגנון תפילה שכזה, מכיוון שכאן האדם באמת חש באמיתות את התלות שלו בקדוש ברוך הוא, והוא בא כאשר ידבר איש על רעהו כבן שדופק בדלתו של אביו לקבל את ההשפעה הנדרשת לו. פעם מסופר שפנו לחפץ חיים ובאו ואמרו לו, כבוד הרב, תתפלל עלינו. אמר החפץ חיים ככה, אבא אוהב שהבן ניגש אליו ישירות לבקש את הצרכים שלו. אבא לא אוהב שבן פונה לאחיו ואומר לו, לך לאבא, תגיד לו שייתן לי את מה שאני רוצה. אבא רוצה קשר עם כל בן ובן. אבא לא אוהב שבן שולח את אחיו. אבא אוהב שהבן בא בעצמו, מדבר עם האב וכדבר איש אל רעהו. הביאור הוא פשוט מאוד. כשאדם יש לו קשר עם מישהו בדרך קבלה ונתינה, הקשר הזה מקשר, מחזק, הן מצד המקבל והן מצד הנותן. המקבל הוא מתקשר לנותן מצד שהוא קיבל טובה. הנותן מתקשר למקבל מצד ההרגשה הטובה שלו שהוא נתן. על אחת כמה וכמה כשמדובר באב ובנו. אב ובנו, אין ספק שהאב מאוד מאוד חפץ בקשר עם הבן. הקשר שיהיה על ידי נתינה, אבל הוא קשר. קשה מאוד שיהיה קשר בלא נתינה. האבא מאוד רוצה שהבן ידע בנתינה. והסיבה למה? כדי שעל ידי זה יתחבר האבא לבן. הבן ידע שהנותן זה האב. והבן יכיר בטוב לב של האב. האב בנתינה שלו הוא מתחבר לבן שמקבל, כי בזה שהוא נותן הנתינה גם כן מקשרת בין הנותן למקבל, כי סוף סוף הוא חש במקבל
כאחד שמשלים אותו, המקבל משלים את הנותן, כשהמקבל הוא מקבל מהנותן, הוא משלים את הנותן, כי בזה הנותן הוא בא לידי השלמות שלו, כי השלמות של האדם זה הנתינה, זה ההשפעה, והוא לא יכול להוציא אותו לפועל רק באמצעות המקבל. הקדוש ברוך הוא חפץ שהאדם ייגש אליו ויבקש. נכון, יש עניין לבקש רחמים דרך החכם, ללכת לחכם בישראל ולהגיד לו שיתפלל. זה נכון, כמו שהגמר אומרת, מי שיש לו צרה בתוך ביתו ילך לחכם ויתפלל, אבל לא פירושו של דבר לעשות את זה בלבד. גם ללכת לחכם שיתפלל. חכם יש לו כוח של התורה, יש לו כוח של הקרבה לשם יותר, הוא יותר בדרגה של קרבה לקדוש ברוך הוא, אז בוודאי שזה עניין גדול ללכת לחכם, לבקש ממנו שיתפלל עבור הצרכים של האדם. אבל אין הכוונה בדברי חז"ל שאדם ילך לחכם בלבד, אלא גם ילך לחכם, אבל לא יימנע ממה שהוא בעצמו יתפלל. ועד רבה אומרים חז"ל, גדולה תפילה שמתפלל לחולה על עצמו ממה שאחרים מתפללים עליו. יש מעלה הרבה יותר גדולה ממה שאדם שהוא חולה או נצרך לפרנסה או לכל דבר אחר, לשידוך וכדומה, והוא מתפלל על עצמו מאשר שיאמר לאחרים. יש כאלה שהם או שנרתעים, או שיש להם מין חשיבה לא נכונה. מי אני שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה שלי? מה אני שהקדוש ברוך הוא ישמע? הוא רחוק ממני ואני רחוק ממנו. אני לא אדם כזה זכאי, אני לא רבי חנינא בן דוסא, ואני לא רבי שמעון בר יוחאי, ואני לא בבא סאלי, ואני לא מאלה שהקדוש ברוך הוא ישמע את... זה טעות מוחלטת, מכיוון שהקדוש ברוך הוא יש לו עניין של קשר עם כל יהודי ויהודי. החכמים האלה בכבודם במקום המונח, וגם אתה בתור נברא שהקדוש ברוך הוא ברא אותך, יש לך תפקיד, והתפקיד שלך זה להכיר את הבורא יתברך ולהתקשר איתו ולהתחבר אליו, והתפקיד והמהלך להתחבר לבורא זה בדרך תפילה. לכן זה נכון שהחכמים יש להם עניין מיוחד וקרבה מיוחדת לקדוש ברוך הוא, אבל אתה מחטיא את המטרה כאשר אתה לא עושה את מה שמוטל עליך, להכיר ולדעת את הקדוש ברוך הוא. ולכן יש עניין שהאדם יתפלל לקדוש ברוך הוא מקירות ליבו כאשר ידבר איש אל רעהו, מלבד מה שהוא ישתמש בשיטות אחרות. ומי גוי גדול, כתוב בתורה, אשר לא אלוהים קרובים אליו כאשם אלוקנו בכל קוראינו אליו. הפסוק הזה בא משה רבנו ואומר לנו בפרשת ואתחנן, מתאר לנו את הקרבה של כל איש יהודי לקדוש ברוך הוא יותר מכל עם אחר. ומגוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו כהשם אלוקנו בכל קוראינו אליו. כמה קרוב? כמה הקדוש ברוך הוא קרוב לאדם? מטר? שני מטר? כמה אדם קרוב לקדוש ברוך הוא? אומר הירושלמי, האדם קרוב לקדוש ברוך הוא יותר מכל קרבה שיכולה להיות. והירושלמי ממחיש את זה כמו שכתוב אצל חנה. כתוב אצל חנה, רק שפתיה נעות וקולה לא ישמע. אצל חנה כתוב כשהיא התפללה לקדוש ברוך הוא שייתן לבן, רק שפתיה נעות. קולה לא היה נשמע. יותר לעצמנו שאדם יצמיד את השפתיים שלו לאוזן של החבר שלו. ממש, צמוד. רק השפתיים ינעו, הקול לא ישמע. חברו ישמע אותו? לא ישמע אותו. כי הוא לא מוציא שום עברה. רק השפתיים נעות והקול לא נשמע, הוא לא מוציא שום עברה, אז ודאי שחברו לא שומע אותו. הקדוש ברוך הוא כן שומע תפילה כזו. הווה אומר שהקדוש ברוך הוא קרוב לאדם יותר מקרבה של הצמדת שפתיים לאוזן. כי גם בהצמדת שפתיים לאוזן החבר לא ישמע. והקדוש ברוך הוא כן שומע מצב של רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע. הווה אומר שהקרבה של האדם לקדוש ברוך הוא זה כל כך קרוב יותר מאשר הצמדת השפתיים לאוזן. ויש עוד יותר מזה, יש בחינה שנקראת טרם יקראו ואני אענה. התפילה מאוד מאוד מועילה. התפילה מחברת את האדם לקדוש ברוך הוא והיא תכלית כשלעצמה. גם אם האדם לא נענה בתפילה, עצם העובדה שאתה התחברת לקדוש ברוך הוא בתפילה, הכרת את הקדוש ברוך הוא כריבון בעל יכולת לעזור לך, באת על התכלית של מציאותך בעולם, על הייעוד שלך בעולם, להכיר שיש ריבון בעולם שבידו תלוי הכל. כך שאם נאמר, נקרא לזה, את הפרס השני לא קיבלת, אבל את הפרס הראשון קיבלת. הזכרנו את זה פעם, כשעושים למשל הגרלה. יש פרס ראשון, דירה. פרס שני, מכונית. כמובן שכל אחד רוצה לזכות בפרס הראשון, שזה דירה. אם לא, יש את הפרס השני, גם טוב. כשאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא,
מה הוא רוצה? את משאלת ליבו. לאדם נדמה שאם הוא יקבל, קיבל את הפרס הראשון, משאלת ליבי. אבל האמת, שלקבל את משאלת ליבך, את הפרנסה שלך או הבריאות שלך, זה הפרס השני. מה הפרס הראשון? עצם זה שהכרת ועמדת לפני הקדוש ברוך הוא, הגעת כאן ליעד ולמטרה שלך, לתכלית בידך לעולם, עולם שכל כך מסתיר ומסגיר את השם, ואתה הצלחת להכיר ולידע שיש ריבון בעולם, שאתה תלוי בו. זו תכלית, זו מטרה כשלעצמה. כבר הגעת לפרס הראשון. קיבלת משאלת ליבך, לא קיבלת, זה שאלה אם קיבלת גם את הפרס השני או לא, אבל את הפרס הראשון קיבלת. עצם העובדה שהצלחת להשיג ולהבין שאתה תלוי בבורא יתברך וכי כל משאלות ליבך תלויים בו. לכן מאוד מאוד יש לי אחוז בעניין של האמונה, של התפילה, זה מחזק את האמונה. כי אמונה שלא תביא אותה לידי ביטוי בדרך תפילה, היא תתמוגג, היא תתפורר, היא תתעדה. כמה הזמן אדם יכול להחזיק את המחשבה? העולם הרי הוא מטריד ורודף את המחשבה של האדם. וכמו שאמרנו, מסתיר ומזכיר את מציאות הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תביא את זה לפועל, בדרך של תפילה, בדרך של מצוות, מעשים טובים, אתה לא תיישם את הכוח שלך, של האמונה שלך, באופן של פעולה ממש. ואלה זה ישתכח, זה לא יחזיק מעמד. לכן התפילה זה יסוד מאוד מאוד גדול ועיקרי ביהדות, שהאדם ישיח בינו לבין קונו. וכמה? אפילו כל היום. אתה הולך לקנות משהו, לקנות נעליים, לקנות חולצה, תקדים תפילה. כל פעולה ופעולה שאתה הולך לעשות, תקדים תפילה. ובהקדמת התפילה שאתה מקדים, אתה בעצם מתחבר לקדוש ברוך הוא, אתה מתחבר ליעד ולמטרה שלך, ומזכה את עצמך בסייעת הדשמי הגדולה, כמו שאמרנו. כי בעצם זה שהאדם מתפלל, זה בעצם הרי היה סיבת החיסרון כדי שתתפלל. לא התפילה נועדה לשם החיסרון. החיסרון נועד מה שחסר לך כדי שהגעת למטרה שזה התפילה. אין טעם להמשיך עם החיסרון. ואז מתמלאת משאלות לבך לתורה.